תודה. אני רוצה קצת להתקשר לדברים של מישה שאמר על רותי. בערב מסוג זה, זה ערב של סיכומים. וסיכומים יש אמנם דבר עצוב, אבל אני דווקא רוצה ללכת על הצד היותר משעשע, אולי כאיזה מנגנון מפני העצב שבזה. אני לא יכולה שלא לדבר על צעד, על פעד יותר אישי קצת, אז לפחות את ראשית דבריי, אני מתכוונת קצת לספר לכם על החוויות המשותפות שלי ושל מוטה, ודווקא בתחילת הדרך. מוטה ואני התחלנו ביחד את דרכנו האקדמית, שנינו עשינו ביחד את הדוקטורט בהנחייתו של פרופסור פלר, שלצערי לא יכול להיות איתנו כיום. ואם פרופסור פלר היה עבור שנינו האב הרוחני האקדמי שלנו, אז מוטה היה בשבילי האח הרוחני שלי. אנחנו עברנו ביחד דרך לא פשוטה של מעבר מעבר לעשות עבודת דוקטורט, שהיא עבודה מאוד מאוד דורשנית, אינדיבידואלית ובודדת. אני מניחה שלמוטה המעבר היה אפילו יותר קשה, כי הוא חזר לעשות העבודה אחרי 7 שנות שירות, משהו כזה בצבא, שם הוא כיהן תחילה כתובע צבאי, ואחר מכן כשופט. ואני קודם כל רוצה להודות למוטה. לעשות הדרך הזאת ביחד עם מוטה זה היה, הייתה הקלה מאוד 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 גדולה, ואולי מבחינה סימבולית, שנינו קיבלנו ביחד הדוקטורט, היה זה בטקס שביוני 1981, והיינו היחידים שקיבלו אז דוקטורט במשפטים. זה קצת נשמע מוזר היום, ואז כדי לחסוך זמן, שנינו גם צעדנו ביחד לבמה. אז זה ככה נראה לי מאוד מאוד סימבולי. עוד ביותנו תלמידי דוקטורט, אבינו הרוחני החליט שצריך לשלב אותנו בהוראה כדי שחס וחלילה מישהו אחר לא ילמד דיני עונשין בפקולטה למשפטים. אז בשנה האחרונה שלפני פרישתו הוא חילק את הקורס בדיני עונשין 3 חלקים, הוא לקח חלק ומוטה ואני לקחנו חלק כל אחד מאיתנו, ומאז ובמשך תקופה מאוד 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 ארוכה לימדנו ביחד את הקורס בדיני עונשין. ואיכשהו נוצרה עבירה של משפחה במובן האמיתי של המילה, קודם כל עם פרופסור פלר, שבתקופה היא שקד על ספרו יסודות בדיני עונשין, הספר המפורסם, והיה לנו נוהג שמדי שבוע מוטה ואני היינו מתייצבים בדירתו של פלר כדי לעבוד על הספר, לתת לו הערות, והפכנו לחלק מהמשפחה במובן זו שאשתו, רעייתו, שזיכרונה לברכה, ידעה כבר איזה עוגות אנחנו אוהבים, והייתה הופעה לנו את העוגות האהובות עלינו, והנכד שרב קיבל מתנה מצלמה ליום הולדת, ביותו בן 10, אז הוא התעקש שמוטה ואני צריכים להצטלם, ומאז ועד היום יש תמונה של מוטה ושלי די צעירים תחת שולחן העבודה של פלר. לימים כשהתחלנו להכין ביחד את הקורס בדיני עונשין, זה גם תופעה שככה, אני לא יודעת אם היא מוכרת לדור הצעיר, אבל פשוט ישבנו והכנו את הקורס ביחד, היינו יושבים שעות לא מעטות בביתו של מוטה, ומי שעזר לנו במיוחד להכין את הקורס היו גיא ויובל, ילדיו של מוטה, גיא נמצא איתנו פה, יובל בניו יורק, שהם היו בני 5-8 בערך. במהלך ארוחות הערב השניים התעקשו שנשאל אותם שאלות משפטיות, לא פחות ולא יותר. אבל הם גילו כזאת רגישות שמוטה ואני החלטנו לנסות דילמות מוסריות עליהם. ולא עבר הזמן, ואחת הדילמות, אני לא יודעת אם גיא זוכר את זה, אבל מוטה ודאי זוכר את זה, הייתה דילמת השומרוני הטוב. מה הייתם עושים אם הייתם עוברים באיזה מקום וילד קטן היה עומד לטבוע ולכם היה משהו נורא חשוב כמו משחק כדורגל? האם הייתם, והיה לכם ברירה או להציל את הילד או להפסיד את המשחק, מה הייתם עושים? והם שניהם כמובן, היה להם מובן מאליו, לא רק שהם היו מפסידים את משחק הכדורגל, שכל אחד אחר היה עושה כמותם, זה בכלל לא מיוחד במינו, ולכן לשאלתנו הם אמרו, לא צריך לתת עונש, למה עונש? מי לא יעשה את זה? לימים מוטה כתב מאמר אקדמי על השאלה האם צריך להטיל חובה משפטית להציל את הזולת. אז הנה תרומתם של גיא ויובל. ובנימה משועשעת אני רוצה לסכם את הצד האישי יותר. מוטה אני במשך שנים נסענו ביחד להשתלמויות שופטים בכפר גלעדי, השופט דורנר זוכרת את זה אני מתארת לעצמי, ולכמה כנסים.
אני רוצה לקחת אתכם לחוויה שקרתה לנו בטקס, בכנס הרשות הראשון שהיינו בלונדון. היינו בכנס ביחד בלונדון, היינו ממש בתחילת דרכנו האקדמית, ואני רוצה לדבר על הפן האישי. הזמינו אותנו לארוחת צהריים בבית הלורדים, את כל משתתפי הכנס. והשומר לא נתן למוטה להיכנס, כולו ענה וניבה. אחרי שהיינו קצת עובדי עצות, בסוף השומר בטובו, הוא היה מוכן לתת למות העניבה משלו, כדי שאפשר יהיה להיכנס, אבל לרוע המזל, התברר שמות האז לא ידע לענוב עניבה, עד היום. חשבתי להגיד שאתה כבר יודע. והשומר, הוא כבר אז, הוא לא יכול היה להתאפק. למרות האופי הבריטי שלו, הוא פרץ בצחוק, ובטח מה שהוא חשב על הנייטיבס האלה. אז זה החלק היותר אישי, הייתי יכולה לספר לכם חוויות ולהמשיך ולספר חוויות, אבל את זה אני חושבת שאני אשמור להזדמנות אחרת, למשהו יותר אינטימי, אני לא אלאה אתכם. את החלק השני של דבריי, אני רוצה לדבר דווקא על העבודה האקדמית של מוטה, ולא על העבודה הציבורית, כי עבודה ציבורית, אני חושבת שכולם מכירים, ואני לפחות מכירה טוב יותר את עבודתו האקדמית. כשמסתכלים על רשימת הפרסומים של מוטה, אי אפשר שלא לעמוד משתאים ומתפעלים. לא רק מהכמות, אני חושבת שלמוטה יש למעלה מ-100, למעלה מ-150 פרסומים, בתקופה לא מאוד ארוכה, אלא מהגיוון. מוטה מפרסם, ברק, אתה אמרת דיני עונשין ומשפט ציבורי, אז הייתי מוסיפה לזה לא רק דיני עונשין ומשפט ציבורי, ההליך הפלילי, דיני ראיות, משפט פלילי בינלאומי, משפט בינלאומי בכלל, מגוון מאוד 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 רחב של הנושאים. כשהתחלתי לחשוב על כך, אמרתי, מה אפשר בסיכום, הרי אי אפשר להיכנס לכל הפרטים, אני ניסיתי לעשות תרגיל מחשבתי ולנסות למצוא כמה הכללות לגבי פרסומיו של מוטה, ואני מתנצלת אם זה ייראה קצת ספקולטיבי וקצת כללני, אבל בכל זאת הייתי רוצה לנסות ולהעיז לתת כמה מאפיינים כלליים דווקא על עבודתו האקדמית של מוטה. אני בכל זאת רוצה לקשור את זה למה שמוטה אמר בדיון הקודם. מוטה דיבר על החתרנות. על החתרנות, ואני חושבת שאני מעיזה לומר שמה שהניע את מוטה לקחת חלק כל כך פעיל בחיים הציבוריים שלנו, גם הניע אותו גם בכתיבה האקדמית, וזאת הרצון להיות חתרן, לעשות רפורמות, להשפיע, לשנות, לשנות בעיקר את שיטת המשפט הנוהגת. ולכן לא מעט מפרסומיו כוללים ביקורת, וביקורת מאוד מאוד נוקבת, הן על החקיקה, חקיקה בתחום דיני עונשין נראתה למוטה תמיד אנרכוניסטית מדי, ואין על פסיקת בית המשפט העליון. עכשיו, הביקורת גם היא מאוד מגוונת, כך שמאוד משקפת צד באישיות של מוטה. היא מתחילה, או יש בה חלקים שנוגעים לדוקטרינות, ממש, היום זו מילה לא יפה נחשבת בפקולטה שלנו, אבל מחקרים שנוגדים בדוקטרינות מאוד מרכזיות בחלק הכללי של דיני עונשין, כמו דיני הניסיון, קווים לדמותו של המבצע, בצד המאמרים הקשורים בעבירות ספציפיות, עבירות ההמתה, עבירות המרמה. ובצד הדברים האלה הוא מטפל בנושאים שיש להם יותר נראות ציבורית, למשל המגבלות הפליליות המוטלות על חופש הביטוי, כמו למשל עבירת הסוביודיצה בצד עבירות הביטחון, עבירת לשון הרע בצד עבירות הסתה והמרדה, וכבר שמענו בחלק הקודם של הערב שמוטה הוא מבין אלה שסבורים שהגבלות על חופש הביטוי במשפט הישראלי הן רחבות מדי. אבל גם כאשר מוטה עוסק בנושאים בעלי נראות ציבורית, יש הבדל תהומי בין האופי שבו מוטה עוסק בהם לבין נניח העיסוק העיתונאי. וההבדל הזה בא לידי ביטוי, נראה לי שזה מאפיין אחר, שמוטה מאוד לא צפוי. קשה לדעת מראש מה תהיה עמדתו בסוגיה מסוימת. ואני רוצה להמחיש את דבריי בשני הקשרים. ההקשר אחד הוא האקטיביזם השיפוטי. ביחד עם רותי, שגם היא קלת השמחה הערב, ועוד אני אחזור אלייך בהמשך, ויואב דותן,
מוטה, הם כתבו שלושתם ספר על האקטיביזם השיפוטי, ובספר הזה מוטה מגן די בחריפות על האקטיביזם השיפוטי של בית המשפט העליון, כשבעיניו האקטיביזם הזה הכרחי להגנה על זכויות האזרח. לעומת זאת, מוטה באותה מידה של להט הוא גם המבקר המאוד מרכזי של בית המשפט העליון, כשהוא נוקט בשיטה אקטיביסטית בתחום דיני עונשין, בתחום הפרשנות. עכשיו, אף שאיסור פלילי מיועד בסופו של דבר להגן על זכויות אזרח של קורבנות, האיסור על רצח מיועד להגן על חיי אדם, גניבה על רכוש וכו' וכו', מוטה סבור שהשימוש בסנקציות פליליות שיש בהן מגבלות כל כך משמעותיות על החירות, על הכבוד של הנאשמים, מן הראוי שפה לעשות פשוט תמונת ראי לאקטיביזם השיפוטי. הוא מבקר בצורה מאוד חריפה את בית המשפט העליון על הפרשנות, על השיטה הפרשנית שלו, שהוא בחר בשיטה שמגשימה בצורה הטובה ביותר את תכלית האיסור. הוא קורא לבתי המשפט לחזור ולתת פירוש יותר עליוני, יותר טבעי לשעות החוק, והדבר שמעניין הוא שהוא מבקש מבתי המשפט לשוות לנגד עיניהם או להיות מונחים על ידי העיקרון של אזהרה הוגנת והנחת החירות. והנחת החירות היא הנחה מאוד לא מובנת מאליה, היא הנחה נורמטיבית, היא לא הנחה פסיכולוגית. גם אם בני אדם הם לא מטבעם שואפי חירות, מוטה טוען שיש להסתכל לכל בני אדם כשואפי חירות, ולכן לייחס להם את הנטייה הטבעית לפרש את האיסור הפלילי באופן שמתיר להם יותר חירות. ואם כך הם מפרשים את האיסור הפלילי, העיקרון של אזהרה הוגנת מחייב גם את בית המשפט לפרש את האיסור הפלילי באופן שמתיר להם יותר חירות. מוטה נחשב לדעתי בצדק כלוחם מאוד בולט בשחיתות הציבורית. אבל אפילו כאן הוא מאוד לא צפוי. במאמרו לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול, זה שם המאמר, כמו גם במאמרים נוספים, מוטה מבקר את בתי המשפט על לא מעט מקרים שבהם הם זיכו עובדי ציבור, שלדעת מוטה הזיכוי לא היה ראוי, לא היה בצדק. עם זאת, כשמוטה דן בעבירת השוחד, אנחנו מוצאים ביקורת הפוכה. הוא מבקר בלהט את בתי המשפט שהרחיבו את עבירת השוחד כעבירה שמיועדת להגן גם על אמון הציבור במערכת השלטונית. לדידו של מוטה, חברה דמוקרטית צריכה לעודד ביקורת ולא לטפח אמון במערכת השלטונית. אמון במערכת השלטונית יירחש רק אם ההחלטות במגזר הציבורי תהיינה החלטות תקינות. ולכן מוטה במספר לא קטן של מאמרים קורא לצמצם את עבירת השוחד לעבירה המיועדת להגן על תקינות ההחלטות במגזר הציבורי. עכשיו, המתודולוגיה המחקרית שבאמצעותה מוטה מבסס את ביקורתו על הפסיקה ועל החקיקה היא מתודולוגיה השוואתית. באחד המאמרים שמוטה פרסם לאחרונה, הוא הסביר שהוא פנה למתודולוגיה השוואתית משום שבחינה של שיטת משפט אחרת מאפשרת לו להיפתח לרעיונות חדשים, להיעזר בניסיונן של שיטות משפט אחרות כדי להניג רפורמה מתקדמות, ולשכנע באמצעות מה שנעשה בשיטות אחרות את הספקנים שרפורמה מסוימת אכן אפשרית. אולם אפילו כאן מוטה מצליח להפתיע. כשיטת המשפט שהוא בוחר כמושא להשוואה היא שיטת המשפט הגרמנית. עכשיו, זה מפתיע כי בתור בן לניצולי שואה שנולד במחנה הקוראים באנגליה, המחקר ההשוואתי חייב אותו להשתלם בשפה הגרמנית, לרכוש אותה על בוריה, לדעת ולהיכנס לשפה הגרמנית, לשעות לא מעט בגרמניה מתוך אמונה שמשפט השוואתי אמיתי מחייב לדעת לא רק את האות הכתובה ולא רק את פסקי הדין, אלא להכיר את רוח השיטה ואת התרבות של החברה. ומוטה מוצא את עצמו בחייו האקדמיים
מבלה לא מעט מזמנו במשפט הגרמני, בגרמניה. עכשיו, הבחירה של מוטה במשפט הגרמני, ופה קל לי כי במאמר שהוא כתב, הוא אומר, אז אני יכולה, יותר קל לי לא לעשות ספקולציות, אלא להסביר למה. הבחירה של מוטה במשפט הגרמני היא בחירה שמבוססת על שיקולים לגמרי אקדמיים, לא אמוציונליים אלא אקדמיים, כאשר ההנחה של מוטה היא שבעוד ששיטות המשפט האנגלו-אמריקניות מונעות מקו חשיבה תועלתני, תוצאתני, המשפט הגרמני מבוסס על חשיבה יותר דאונטולוגית, חשיבה שרואה את האדם במרכז לא כאמצעי להשיג מטרות אחרות. ולכן הוא חושב שאם שיטת המשפט הישראלי במקור הושפעה מהשיטה האנגלו-אמריקנית, מן הראוי לפנות למשפט הגרמני ולבחון איזה אילוצים דאונטולוגיים אפשר להטיל על השגת המטרות התועלתניות. דבר נוסף, ופה אני מקשרת לדברים אחרים, מאחר שמוטה גם מאוד לא היה מרוצה מהחקיקה בתחום המשפט הפלילי, שהייתה מבוססת עוד על החוק העונשין, על פקודת החוק הפלילי, סליחה, מתקופת המנדט, מוטה חשב שמקור השראה טוב יכול להיות המשפט הגרמני, כי הוא משפט קודיפיקטיבי להבדיל משיטות משפט שהתפתחו בדרך של קומון, לא של משפט מקובל. ואכן, החזון המחקרי של מוטה לא נשאר רק בכתובים. ביחד עם פרופסור פלר הוא שקד על הכנתו של חלק חדש לחוק העונשין, שבסופו של דבר נכנס לתוקף בשנת 1995. כאשר ההשראה של חוק העונשין, של החלק הזה של חוק העונשין, נבעה אין מהמשפט הגרמני ואין מהחוק הפלילי, דוגמה של המכון למשפט אמריקני. ויש פה איזשהו שילוב או סינתזה בין כמה שיטות משפט, והתוצאה הייתה שלפחות חלקים משמעותיים, החלק הזה מכילים במשפט הישראלי הסדרים מאוד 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 מתקדמים, כמו למשל ההסדר המסורתי שטעות בחוק הפלילי איננה מהווה הגנה, הומר בהסדר יותר מתקדם שטעות בחוק הפלילי תהווה הגנה אם הייתה בלתי נמנעת באורך סביר. מהצד האחר, עונשו של המנסה לבצע עבירה שעד עכשיו היה חצי מהעונש של מי שהשלים את הביצוע, לפי הצעת החוק החדשה, יכול במקרים מתאימים, ומקרים מתאימים כשנאשם מבחינתו השלים את כל מה שנחוץ מצידו, להיות זהה לעונש על העבירה המושלם. לא גם ניסיון לרצח וגם רצח יכולים, המנסה לרצוח והרוצח יכולים לשאת באותו עונש, מתוך תפיסה שלא צריך בענישה הפלילית לתת יותר מדי משקל למזל מוסרי. אני חוששת שאם אני אמשיך, יש עוד דבר אחד שאני רוצה רק להגיד, בימים אלה מוטה שוקד על רפורמה על עבירות ההמתה, ואני מאוד מקווה שבסופו של דבר החקיקה שהוא והעובדים ביחד איתו יציעו תחליף אצלנו את עבירות ההמתה המאוד בעייתיות, וסוף סוף יחליפו אצלנו גם את ההלכות הלא כל כך פשוטות של בית המשפט שלנו בנושא הכוונה תחילה, שהם קשה להגן עליהם מבחינה רציונלית. התחלתי את דבריי בדברים אישיים, אני רוצה לסיים את דבריי בדברים אישיים, אבל אני רוצה להגיד כמה דברים לרותי, כי אמנם זה היה טבעי שאני אדבר על מוטה, אבל אי אפשר בערב כזה גם לא להגיד כמה מילים ממש בקצרה לרותי. ואם דיברתי על המעבר בין תלמידה רגילה בפקולטה לתלמידת מחקר, אותו עשיתי ביחד עם מוטה, כי אז המעבר מתלמידת מחקר לחברת סגל חייב אותי לשנות את יחסי לרותי. כי כתלמידה, רותי הייתה בשבילי דוקטור גביזון, אז היא דוקטור, המורה הנערצת. ופתאום רותי הופכת להיות קולגה, וזה לא פשוט, כי אם להודות על האמת, בתחילת הדרך ממש קצת פחדתי מרותי. אבל הפחד הזה נמוק מהר מאוד, ובמקביל לתחילת הקריירה האקדמית שלי, רותי גייסה אותי לאגודה לזכויות האזרח. זה היה בשנות ה-80, שהאגודה הייתה עוד בחיתוליה, ורותי
הייתה מונעת על ידי הרצון להנחיל את ההכרה בזכויות אזרח, בחשיבות ההכרה בזכויות אזרח, למגוון ולקבוצות יותר ויותר גדולות של אוכלוסייה. עכשיו, מי שמכיר את הכושר הריטורי המדהים של רותי, לא יופתע, אם אני אגיד לכם, שברגע שרותי התחילה להרצות בכל מיני קבוצות, ההזמנות לרותי שתבוא ותרצה פשוט לא פסקו. היו המוני הזמנות, כל אחד רצה שרותי תבוא ותרצה. הדבר היותר מדהים היה שרותי החליטה להיענות למרבית מההזמנות, והיא בילתה חלק לא מבוטל מזמנה בנסיעות בכל רחבי הארץ, כשהיא מרצה על חשיבותם של זכויות האזרח. באותה תקופה, זה קשה להאמין כשחושבים למה הגיע האגודה לזכויות האזרח היום, גם רותי דחפה, הייתה יושבת ראש האגודה, היא דחפה לכך שהאגודה תתחיל לכתוב פרסומים בנושא זכויות האזרח. בהתחלה זה היה ביטאון שיצא לאור באיזה דפוס מאוד מאוד פרטיזני, אחרי זה זכותונים כל מיני זכויות האזרח, ועד שזה הגיע כבר ליותר ספרים בנושא זכויות האזרח. כבר אז, בתקופה ההיא שבאמת רותי הרימה את אגודה זכויות האזרח ממש מחיתוליה, רותי התחבטה בניסיון ליישב בין הדחף שלה להפוך את האגודה לזכויות האזרח לגורם מאוד מרכזי משפיע על הציבוריות בישראל, לבין הפעילות האקדמית שאפשרה לה לתת ביטוי לסקרנות האינטלקטואלית שלה. אני מאחלת למוטה ולרותי, כל אחד ואחת בדרכו, שתיהנו מהפעילות הציבורית, שתמשיכו בה, אני בטוחה, שתהיה לה הצלחה. אני מקווה שההשפעה שלה על החיים הציבוריים שלנו תלך ותגדל, אבל אני מאחלת גם לשניכם שתשכילו לנצל את הזמן של הפרישה ולמצוא הרבה זמן לחיים אישיים, הרבה בריאות והנאה ונחת מהמשפחה והילדים. תודה רבה מירי. גם מקרב כותבי הברכות למוטה אנחנו נאלץ להסתפק בכמה בודדים, והראשון שאני מבקש להזמין הוא דוקטור יצחק קוגלר מהפקולטה למשפטים. איפה הוא? שם, ניקו. אני אפתח בציטוט מהקדמה שכתבתי לספר על כוונה שפרסמתי בשנת 1997 כשהייתי מרצה די מתחיל באוניברסיטה, וכך הוא הציטוט. כאשר הגעתי כתלמיד לפקולטה למשפטים, לאחר שכבר טעמתי מלימודי הפילוסופיה, חששתי שלימודי המשפטים יהיו טכניים ושלא אמצא בהם את הסיפוק שניתן למצוא בלימודי הפילוסופיה. אך הקורס בדיני עונשין שאותו זכיתי ללמוד בשנה א' אצל פרופסור מרדכי קרמניצר, העמידה מבמהרה על טעותי. במשך הקורס עסק המרצה רבות בשאלות עיוניות של מטרות הענישה, וכלל הסוגיות השונות בקורס זכו לניתוח גם מנקודת המבט של הצדק והמוסר. כך הגעתי להבנה שניתן לראות במשפט הפלילי תחום של פילוסופיה מעשית שהעיסוק בו מאפשר להנות משני עולמות, גם לעסוק בשאלות יסודיות תיאורטיות ומופשטות וגם לשמור על קשר עם חיי המעשה. כבר בשנה מוקדם התגבשה וקרבי השאיפה לעסוק בתחום זה במסגרת האקדמית של דיני עונשין. לפיכך שמחתי כאשר התאפשר לי לעבוד כעוזר הוראה של פרופסור קרמניצר בתחום דיני העונשין במשך שנים רבות יפות ומועילות. כאשר הגיעה העת לכתוב דוקטורט, היה זה מובן מאליו שפרופסור קרמניצר יהיה המדריך, ואכן היה מדריך אידיאלי, מאיר נקודות, מקשה קושיות, מבהיר ומייעץ, ויחד עם זאת פתוח לשמיעת רעיונות. ספר זה, כך היה כתוב בהקדמה, מבוסס בחלקו על עבודת דוקטורט זו,
תודתי העמוקה נתונה לפרופסור קרמניצר על העזרה וההדרכה המלוות אותי מיומי הראשון בפקולטה למשפטים ועד עצם היום הזה. עד כאן הציטוט מההקדמה. הדברים הללו נכתבו כאמור לפני 13 שנים. היום, לאחר שעברנו יחד כברת דרך ארוכה כמרצים עמיתים בפקולטה, אני רוצה להודות למוטה על השנים המועילות והיפות שעברנו יחד עד עצם היום הזה, כאן ועכשיו. על כך אוסיף עוד כמה מילים בקצרה. אני זוכר את הקורס בדיני עונשים כקורס מהנה במיוחד, בין השאר בשל האווירה שהייתה בו. מצד אחד, מוטה הבהיר לתלמידים מהרגע הראשון שהקורס עוסק בנושא רציני ביותר, ולכן מי שלא ילמד היטב לא יעבור את הקורס. כי בתור המרצה בקורס יש לו אחריות אישית לכך שנאשם עתידי לא יושב בכלא רק בגלל שהוא קיבל ייצוג לקוי על ידי אדם שלא יודע ולא מבין כראוי את החומר הרלוונטי. וכפי שמוטה אמר, יש בשוק סניגורים שלא הייתי נותן להם לייצג אפילו חתול. ומצד שני, האווירה בקורס הייתה נינוחה, כיפית, לעתים גם הומוריסטית, בבחינת לא הקפדן מלמד. פשוט נהננו מהקורס. כמו שפעם סיפר לי תלמיד שהוא שאל אותו, את הרב שלו בישיבה, למה אנחנו לומדים גמרא כל היום? אז הרב אמר לו, כי אנחנו נהנים מזה. אז ככה היה גם בשיעור של מוטה. אני מלווה את מוטה שנים רבות, תחילה כתלמיד ואחר כך כתלמיד חבר. חז"ל אומרים, עשה לך רב וקנה לך חבר. במקרה שלי יצא שהייתי תלמיד ואחר כך חבר, כך שיצא לי מבצע של 1+1. ואחד המאפיינים של מוטה שראיתי אצלו במשך השנים, גם במחקר, גם בהוראה וגם בחיים בכלל, הוא הכבוד שהוא נותן לקומון סנס, לשכל הישר. ופה אני אביא סיפור מחז"ל. ברור אחד שלא ידע אפילו לקרוא, בא לרב אחד, הוא ביקש ללמוד. לימד אותו הרב, אמר לו, אתה רואה, זו א', שאל הבחור, מי אמר שזו א', אולי זה משהו אחר. הרב הבליג ועבר הלאה, אמר לו, זו ב', הקשה הבחור, מי אמר שזו ב', אולי זה משהו אחר. פה כבר הרב התעצבן, תפס את הבחור בכוח באוזנו, ומשכו אל מחוץ לביתו. צעק הבחור, אוזני, אוזני. אמר לו, מי אמר שזו אוזנך, אולי זה משהו אחר. ענה הבחור, כל העולם יודע שזו אוזני. תשיב לרב, גם כל העולם יודע שזו א' וזו ב'. הלקח שלי מהסיפור הזה הוא שיש לתת כבוד לשכל הישר, ואני חושב שזו אחת התכונות של מוטה. הוא מוכן לשמוע פלפול מבריק ויפה, סברה נפלאה, כמו שאוהבים בישיבות לעשות לפעמים, אבל בסוף הכל צריך להיבחן גם במסננת, לא רק, אבל גם במסננת של השכל הישר. אחד הדברים המרשימים אצל מוטה הוא שהוא יודע להחזיק יחדיו בצמדים של תכונות שבמבט ראשון נראות לעתים מנוגדות. יש לו ביטחון עצמי, אך גם ענווה. הוא טוב לב, אך לא תמים. הוא שומר על כבודם של אנשים, אך אמיץ במידה שמאפשרת לו להביע את דעתו. בנוסף לכל אלו הוא בעל יושר אינטלקטואלי ויושרה בכלל, לא תחמן ולא תחכן, בורח מן הכבוד ומתנהג בלי פוזות. עברתי אתמול על פרקי אבות וחיפשתי משפט שיתאר את מוטה. מצאתי לא מעט כאלו, אבל אני אסתפק פה במשפט אחד שלדעתי מוטה מקיים אותו כלשונו. נאמר שם, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. מוטה יוצא לפנסיה, אך אני בטוח שפנסיו המהירים לדרכנו ימשיכו לעשות כן עוד שנים רבות וטובות. תודה רבה לך, מוטה. תודה רבה, איקו. גם שני המברכים האחרים הם דוקטורנטים לשעבר של מוטה. דוקטור אבישי בניש, היום חבר סגל בבית הספר לעבודה סוציאלית. אבישי, בבקשה. בניש.
תודה ברק. חם. ברשותכם, גם אני לא אדבר על מוטה הציבורי, אלא על מוטה כפי שהכרתי אותו מהזווית האישית יותר שלי. ההיכרות שלי עם מוטה היא כבר יותר מלמעלה מעשור. אני זוכר את עצמי בתור סטודנט, תלמיד שנה ב' בפקולטה, עומד מול התא שלך, משלשל את קורות החיים שלי פנימה, ככה עוזר אומץ, ומאז צברתי לא מעט שעות מוטה, כעוזר מחקר בהתחלה, ולאחר מכן גם הייתה לי הזכות להיות תלמיד דוקטורט שלו. והאמת, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה מוטה, איך אתה הסכמת לקבל אותי כתלמיד דוקטורט? אז אני, זה היה קצת בנסיבות מפוקפקות, משהו, שהגעתי אליך לפגישה הגורלית, הסתבר שאתה פצוע, שום דבר לא שמסכן את החיים, אבל היית פצוע, ואת השיחה הדי חשובה הזאת ניהלנו באוטו מקרטע לכיוון מגן דוד אדום ובהמתנה לתור לרופא. אתם יכולים לדמיין לעצמכם את הסיטואציה הזאת, ואני מספר לו, אני חושב אולי לכתוב על זה ולכתוב על כך, והוא מקשיב לי ברוב קשב, אבל גם תחת כאבים, ועד היום יש לי ספקות עם ההסכמה שלך להנחות אותי בדוקטורט, הייתה בהכרה מלאה ובמה שנקרא הסכמה מדעת, אבל אני בהחלט מאוד שמח שהסכמת. יש באמת הרבה מאוד צדדים מרשימים, אני חושב שכל אחד שנתקל בו לא יכול שלא לשים לב, אבל הדבר המרשים ביותר מבחינתי הוא שאצל מוטה אין פער בין הסטנדרטים הציבוריים הגבוהים שאליהם הוא מטיף לבין הסטנדרטים שהוא דורש מעצמו. הגישה ההומניסטית של מוטה היא לא בספרים, היא מתבטאת גם בחיי היום יום שלו. קודם כל זה בא לידי ביטוי בכך שמוטה מתייחס לכל אדם כאדם, לא כהתנחמדות אלא במובן העמוק והאמיתי. איך נאמר בהשאלה? לא סחבק, בן אדם. וזה לא פלא, אני המושג מנץ' מאוד, אני לא הכרתי אותו לעומק, אבל שלמדתי עליו, הדמות הראשונה שעלתה לי בראש זה הדמות של מוטה. מוטה מדבר איתך, לא מעליך, וכל השנים האלה הוא כבר כעוזר מחקר פישר, סטודנט שנה ב', תמיד הרגשתי שהשיחה בינינו היא בגובה העיניים, כאדם לאדם, ללא שמץ של התנסות כלפיי, ואף פעם גם לא ראיתי אותו מתנסה כלפי אחרים, וכמו שאמרתי, יש לי הרבה שעות מוטה. חוץ מזה, פשוט אכפת לו. כמו שאתם יודעים, מוטה הוא לא אדם בלתי עסוק, ולמרות זאת, במשך כל השנים הללו, תמיד מצאתי אצלו דלת פתוחה ואוזן קשבת, ואני ממש לא היחיד. מוטה העמיד תלמידים רבים, ותמיד הרגשתי שמבחינתו המשימה של חניכת תלמידים וטיפוחם היא משימה קדושה ממש. הנכונות הזאת לטפח דור צעיר שאנחנו יודעים שאין לצידה תגמול חומרי ושהיא במידה רבה אלטרואיסטית באמת, ראויה לדעתי להערכה ולהוקרה. מוטה הוא אמנם קצת אב קפדן, הוא לא ממהר לשבח ולתת מחמאות, ביני לביני תמיד מוטה ייחסתי את זה קצת למוצא הגרמני שלך, אבל בסוף הפרגון הוא אמיתי ועד הסוף. למשל עוד לפני הדוקטורט, ואני זוכר את זה כנקודת חסד משמעותית, ששימשתי כעוזר מחקר לפרויקט משותף של מוטה עם דף קרצ'מר, בסוף הדרך הם החליטו לתת לי קרדיט כמחבר שותף ולא רק כעוזר מחקר. הם ממש לא היו חייבים, וכמו שאנחנו יודעים זה גם ממש לא מובן מאליו, ואני חושב שזה אומר המון על מוטה ועל דייב. אני יכול להאריך עוד הרבה, אבל אמרו לי keep it short, אז אני אעמוד בזה, אבל אני חושב שהדברים הקצרים הללו ממחישים עד כמה מוטה לא רק מטיף לאנושיות ולהוגנות בחיים הציבוריים שלנו, אלא הוא באמת פועל לפי העקרונות הללו. מהבחינה הזאת הוא לא רק תיאורטיקן של הומניזם, אלא גם פרקטישנר בתחום הזה. אני מאחל לעצמי שגם אני אצליח לעמוד באמות המידה האישיות הגבוהות הללו. ברכות לפקולטה על האירוע המרגש הזה, ולך מוטה אני מאחל עוד שנים רבות של פעילות אקדמית וציבורית פוריה, בריאות טובה
ושתמשיך לראות ברכה בעמלך. תודה. תודה רבה אבישי. ואחרונה חביבה, היא תלמידת מחקר של מוטה, דוקטור ליאת לבנון. ליאת. אולי כשתשמעו חלק מהדברים הטובים שאומרים פה על מוטה בפעם השלישית, תבינו שבאמת יש להם תוקף. מוטה, רבקה, אורחים, רותי, ערב טוב. אחד הקולגות של מוטה, שיושב בציריך ולא נמצא כאן היום, אמר לי לא מזמן משהו כזה. הוא אמר, אפשר היה לצפות שאדם שמאחוריו יש קריירה כמו זו של מוטה, ושנמצא בעיצומה של עשייה כמו זו של מוטה, יפתח איזושהי מידה של ציניות כלפי החיים. אבל שום דבר, לא מוטה. ואני הרהרתי בזה כמה שניות, ופשוט אמרתי לו שהוא צודק. כי זה נכון, מוטה נעדר כל ציניות. והיעדר ציניות בעל נטעה, אין משמעות תמימות, בכלל לא. היעדר ציניות הוא משהו אחר, משהו שמתרגם לאמונה שלמרות מה שאנחנו יודעים על החיים, למרות מה שמוטה קורא לו הרבה פעמים הזבל של החיים, יש לנו אפשרות ויש עלינו חובה לעשות, לשנות, לשפר ולקדם. לכתיבה במשפט פלילי ולעשייה בתחום של חוקה ושל זכויות אדם יש מכנה משותף. והמכנה המשותף הוא זה החולשה של האנשים שאנחנו רואים לנגד עינינו. הנימנים העיקריים של הדין הפלילי הם לא אמא תרזה, הם אנשים עם חולשות, אנשים שמועדים לחטא. והאנשים שהזכויות, שזכויות האדם שלהם, טעונות הגנה חוקתית, הם האנשים החלשים, הזקוקים, אפילו לפעמים הנלעגים. הרבה פעמים הם יכולים להיות חברים בקבוצת מיעוט כזו או אחרת, שמלבד היותם שונים, דבר שיותר אנטגוניזם כשלעצמו, הם גם לעתים לא נדירות, מפתחים איזושהי מידה של שיעבוד מנטלי. והחולשה של האנשים האלה היא שהופכת אותם למטרה נוחה כל כך וטבעית כל כך ומזמינה כל כך להפרת זכויות. ורק מי שמסוגל להכיל חולשה, רק מי שמסוגל לראות את האדם שבאחר, את הראוי שבו, למרות החולשה, בנוי להיות תיאורטיקן של משפט פלילי ובנוי להגן על זכויות אדם. אבל יש כאן נקודה שכדאי לחדד, וכדי לחדד אותה אני אערוך איזושהי אנלוגיה שאפשר ואולי צריך להתנגד לה, ואני אערוך אותה בכל זאת. והאנלוגיה היא כזאת. כשם שקל לדון אדם לכף חובה, או לבוז לו, או לסרב למכור לו דירה, כאשר הוא על תקן איזשהו אחר, בלתי מסוים, רחוק, שאנחנו לא באמת רואים אותו, ככה קל יחסית, או אולי פחות קשה, לכבד אחרים שהם מופשטים, רחוקים, שהם לא לידינו, שהחולשות שלהם לא מגיעות אלינו. שאנחנו לא באמת רואים אותם, שאנחנו רואים רק איזשהו פלקט שלהם, וזאת דואליות ידועה ביחס לקרובים ולרחוקים, והיא באה לידי ביטוי, אני חושבת, יפה באמירה הידועה על אבל החבר הכי טוב שלי הוא יהודי, כן? כשאנחנו רואים אדם אמיתי קרוב אלינו, אז אנחנו מסוגלים לראות גם קצת את האנושיות שבו, מן הצד האחד, ומן העבר השני, כן, אבל אני צועדת בכל המצעדים למען זכויות אדם, רק האדם הספציפי הזה שפה לידינו, הוא, מה אני אגיד, ממש מתחת לכל ביקורת. ובדרך כלל זה מתלווה אבל אני אעזור לו בכל אופן. כשהאדם נמצא לידי ואני רואה את החולשה שלו, אז אני נרתעת. ומה שהופך לדעתי אדם להומניסט אמיתי, הוא היכולת לכבד באמת הן את האנשים המופשטים, הרחוקים, והן אנשים קונקרטיים על החולשות שלהם שמועברות לנו באופן בלתי אמצעי. מוטה לא נרתע מחולשות אנושיות. אין לו את האינסטינקט הזה שנחשב משום מה לחייתי, אבל הרושם שלי הוא שמאפיין רבים מבני האדם, לבטל את מי שחלש, את מי שזקוק, את מי שאולי בעיני אחרים נלעג. וזו תכונה שמוחלת באופן גורף, הן על רחוקים מופשטים, הן על אלה שהוא עושה למען זכויותיהם, והן על האנשים שנמצאים לידו ושבדרך כלל אין צורך להגן על זכויותיהם, או מכיוון שהחולשה שלהם היא לא חולשה מבנית כזו שגוררת הפרה של זכויות אדם, או כי החולשה שלהם היא לא דרמטית עד כדי כך שהזכויות שלהם מופרות.
וזו תכונה שמורגשת ביומיום של העבודה עם מוטה. שלא צריך שום דבר, אבל שום דבר מעבר להיותך אדם, כדי לזכות ליחד, ליחס מכבד, באמת מכבד. זו תכונה שאינה מצויה, ונדמה לי שזה מה שהופך את הכתיבה של מוטה לכתיבה כנה ואותנטית, ואת העשייה של מוטה לעשייה אפקטיבית. אני יכולה להמשיך ולהמשיך ולהמשיך עוד הרבה, אבל אני אעצור כאן. מוטה, שיהיה רק טוב. תודה ליאת, תודה לכל המברכים, ואני מזכיר שאפשר להוסיף ברכות בספרים שמחכים ליד הדלת אחר כך. גם לך מוטה, אני מבקש לאחל כמובן בריאות טובה והרבה נחת מן הילדים ומכל המשפחה. אני משוכנע שתמשיך לפעול באופן נחוש ונחרץ, תשמש כל מצפון של החברה בישראל, תיאבק בצורה נחרצת, בתקיפות בלתי מתפשרת, בעוולות. אני מקווה שתצליח גם תמשיך להצליח במחקר האקדמי שלך ובפעילות הענפה שלך במכון לדמוקרטיה. והביע משאלה שאולי בכל זאת יום אחד תסכים לשרת את הציבור גם בתפקיד רשמי באחת משלוש רשויות השלטון. וכעת כמובן לדברי התשובה, וראשונה רותי, בבקשה. אנחנו מציינים היום, כמו ששמענו, יום שבעיניי הוא עצוב. אני מודה למישה שאפשר לי להודות, מפני שעד עכשיו אני מוכרחה להגיד שכשאמרתי שהיום הזה קשה לי, אז קיבלתי רק מחאות. אז אני מודה, היום הזה קשה לי. אנחנו מציינים היום את הפרישה שלי ממקום שהיה מקום העבודה שלי למעלה מ-40 שנה, מקום שבו הייתי למעלה מ-45 שנה, כי אני בין האולמות וכיכרות הדשא של המוסד הזה מבלה מאז שנתי ה-20, זה 45 שנה, 46 שנה, ורוב חיי הבוגרים עברו עליי כאן. כיום כמעט כל העמיתים שלי היו גם התלמידים שלי, אם כי זה פחות עכשיו, מפני שאנחנו כבר לא המוסד היחיד להשכלה גבוהה למשפטים בישראל, וחלק מעמיתיי הנוכחים כאן היו גם מוריי, ואני מאוד מתרגשת. אני מתרגשת גם מפני, למרות שבעצם באקדמיה פרישה זה לא עסק כל כך רציני, מפני שאת המחקר אתה ממשיך לעשות, ואם אתה רוצה ללמד, אז אתה גם יכול להמשיך ללמד. אז כאילו זה רק רווח נטו, כי אתה לא צריך לעשות מנהלה, ואתה יכול לנסוע כשאתה רוצה, אתה לא צריך לדווח, אבל זה לא ככה. זה באמת רגע של פרידה, פרידה זה דבר קשה. צוות שלם עמל על האירוע הזה ללא לאות, ואני מודה מאוד לכולם. הוא השקיע בו הרבה מאוד מחשבה, ואחד מסימני המחשבה הזאת הוא שהאירוע הזה נקרא סיכום ביניים. משהו שפונה כלפי עבר, ומשהו שפונה כלפי עתיד. וכמו שאמרתי, אחד הדברים באוניברסיטה, שההבדל בין עבר ועתיד הוא לא מוכרח להיות מאוד גדול. כמה מילים אני רוצה לומר על ההשתייכות לאוניברסיטה המיוחדת הזאת, האוניברסיטה העברית בירושלים. שמענו קצת שאני הייתי טובה מאוד בבניית מוסדות. יש מוסדות להשכלה גבוהה שנבנו בארץ הזאת, ואנשים עמלו הרבה על לבנות מוסדות חדשים. האוניברסיטה העברית מצטיינת בכך שאנחנו, אף אחד מהדור שלנו לא בנה אותה. ואני חושבת שבכך היא נותנת משהו מבחינתי מאוד מאוד חשוב. היא מוסד שהיה כאן לפני המדינה, היה כאן כחלק מהתנועה הציונית. כמו הרבה מאוד מוסדות של התנועה הציונית, הוא לא נתן לעצמו עד הסוף דין וחשבון על המשמעות של הקמת המדינה לתפקיד שלו, למעמד שלו. מזרוע רוחנית תרבותית של חברה בהקמה, של תנועה לאומית, היא הפכה למוסד השכלה גבוהה במדינה שיש לה חוויות כלפי כל אזרחיה בלי הבדל לאום או דת. זו האוניברסיטה העברית בירושלים. אוניברסיטה שללא ספק הוקמה
מתוך תחושה לאומית חזקה, אבל הייתה בה באופן מדהים מחויבות למצוינות אקדמית מהמדרגה העליונה ביותר. והיו בתוכה אנשים שפעלו בתוך האוניברסיטה בעבודה אקדמית מדהימה באיכותה, חלקה אולי מגויסת, אבל גם בתוך תנועה לאומית שיוצרת בכל הקצוות של הקשת הפוליטית, כולל כאלה אצל נשיא האוניברסיטה, מה שלא היינו מעלים היום על הדעת, שלא מעט אנשים כינו אותו בוגד. כל הדברים האלה הם מאוד לא טריוויאליים. אוניברסיטה, האוניברסיטה הזאת, נתנה לי בית שבו אפשר לעשות את מה שהאקדמאים עושים, לייצר ידע ולהנחיל אותו, אבל גם בפעולה ציבורית. חלק מהזמן, דווקא בהתחלה, היחסים בין האקדמיה שלי והפעולה הציבורית שלי היו דווקא מאוד מופרדים. אני למדתי משפטים, באתי ללמוד משפטים כי היה בו צירוף של משהו מאתגר מבחינה אינטלקטואלית, אבל גם כלי שאפשר לעשות בו עבודה חברתית. השלמתי את זה בפילוסופיה, גם שם יש ויכוח, גם שם חשבתי שיש השלכות מעשיות וכלכלה. והרבה מאוד שנים המרכיב האקדמי המרכזי היה נקי מהבחינה הזאת, שהפער בין מה שעשיתי באקדמיה, לשאול מהו משפט, מהם מטרות המשפט, מהם גבולות המשפט, מה היחס בין משפט ומוסר, היה תמיד מאוד שונה מן השאלה מה צריך לעשות. אני חשבתי שאדם צריך לעסוק בשניהם, אבל התשובה לשאלה מה צריך לעשות לא הייתה קשורה לשאלה מהו משפט. עזרה לי העובדה שאז הייתי עוד מרצה מאוד צעירה, חלק מהזמן אפילו ללא דוקטורט ואחרי זה ללא קביעות, לא היה לי שם אקדמי לעשות בו שימוש בעבודה הציבורית. העבודה הציבורית הייתה פשוט הדבר שאתה עושה. כשאני מסתכלת היום אחורנית, מה שעשיתי הרבה פעמים בשבועות האחרונים, כשאני מסתכלת אחרונית, אני רואה הרבה מאוד צירופים של המשכיות ושל שינויים והתפתחות. בכל זאת 40 שנה, זה לא סתם. הצירוף הזה של המשכיות ושינוי נראה לי מאוד טבעי. נראה לי שאדם שעושה הרבה מאוד דברים, בדרך הטבע עובר תהליכים מהסוג הזה. זה נראה לי בסדר, שאתה לא נשאר תמיד במחויבויות הראשונות שלך, אבל גם ש... אתה לחיד לאורך זמן. אצלי יש איזה משהו מיוחד, מפני שהרבה אנשים שמסתכלים על הקריירה שלי, בעיקר על הציבורית, אבל לא רק, חושבים שקרתה לי מהפכה. אומרים לי שאני עברתי איזה קווים, שמשהו קרה לי בהתפתחות האינטלקטואלית שלי שהוא אחר, שהייתי גברת זכויות האדם, ועכשיו אני איזה לאומנית, נביאת הימין או משהו כזה. אני לא אכנס פה לדבר הזה, ניתוח מרתק וסוגיה חשובה לגבי ימין ושמאל וכמה כדומה. אבל אני רוצה לנסות להגיד משהו על איך נראית הדרך הזאת מבחינתי, בעיקר על דווקא ההיבטים של העבודה האקדמית ואיך הם קשורים לעבודה האחרת. למשל, ברמת השאלה איך להיות אקדמאי. מאז ומתמיד אני חשבתי שהאקדמיות איננה, כמו שאמרתי, רק מחקר, אבל היא הרבה מאוד מחקר. השאלה של מה עושים באקדמיה היא שאלה מרכזית. לא כל אקדמאי הוא אינטלקטואל, אבל שאלה של בגידת האינטלקטואלים מול מגדל השם, דיברנו עליה, נראתה לי תמיד חשובה, ואני באמת בחרתי תמיד לא אחד כתירוץ לעשות את השני, אלא גם וגם. גם וגם זאת בחירה, אני לא בטוחה שהיא בחירה מודעת, לא עשיתי שאלות על טעמים, לא שקללתי את הטעמים, אני חושבת באמת שזאת בחירה של נטייה. מצד אחד חוסר יכולת לעמוד מנגד כשאני רואה שיש משהו חשוב, העדפה לא לתגובות חד פעמיות, ולכן לא רק לכתיבת מאמר בעיתון, אלא לנסות לעבוד על השורשים של הדברים, על המוסדות, על המבנים, רק אחרי זה למדתי אצל ובר שהעניין הזה של מיסוד הוא באמת קריטי לשינוי חברתי. ההפרדה של העבודה האקדמית שלי מהמחויבות הראשונית שלי
לאגודה לזכויות האזרח, הייתה כמעט מלאה, והדבר הזה היה בו יופי מבחינתי. כי השאלה של הגם וגם לא הייתה שאלה, והיכולת לענות תשובות לשאלה מה צריך להיות, לא נקשרה לתשובות לשאלות מהו משפט ומהו מטרותיו. לאט לאט הדבר הזה התחיל להשתנות, גם בגלל האופי של המשפט. וכאן אני רוצה להגיד את הדבר שבעיניי הוא אולי הכי משמעותי, כי יש בו הבדל מאוד גדול בסוג הפעולה הציבורית שאני מרגישה שעשיתי כמשפטנית, וסוג הפעולה הציבורית שעושה אדם אקדמאי אחר. מפני שהמשפט בעיניי הוא דבר שאני אהבתי ואוהבת. המשפט בעיניי, קודם כל הוא כלי, לא מטרה בפני עצמה. המשפט בעיניי הוא כלי חברתי ממדרגה ראשונה. העיסוק במשפט, השאלה התיאורטית מהו המשפט, מה הייחוד בין המשפט ובין המוסר או מערכות חברתיות אחרות, השאלה הזאת בעיניי היא לא רק שאלה תיאורטית מרתקת, היא שאלה שיש לה השלכות חשובות ומיידיות על חלק גדול מהשאלות המעשיות החשובות ביותר שלנו כמשפטנים, אבל כאזרחים וכפועלים במשפט, למשל כשופטים. מפני שהשאלה הראשונה היא מהו משפט, והשאלה מהו משפט היא כפולה. א', מהי המהות של המשפט, וב', איך אתה מזהה את המשפט. האם משפט הוא דבר שיש לו גבולות? ויש שתי התיאוריות. יש התיאוריה אומרת, כן, המשפט יש לו דבר שיש לו גבולות, הוא דבר חברתי. ולכן הוא שונה מאוד בהיגיון ובהגדרה ממה שצריך להיות. ואתה יכול לשאול את השאלה מהו המשפט, ולתת תשובה מקצועית לשאלה מהו המשפט, ואז להגיד, המשפט הזה לא טוב. ואז אתה צריך לשאול את עצמך, מה לעשות כדי שהמשפט יהיה יותר טוב? אבל את השאלה הזאת אתה לא שואל כמשפטן. את השאלה הזאת אתה שואל כאדם, כאזרח, כמחוקק. לפעמים כשופט, לפעמים כמיישם, מפני שאחד הדברים הגדולים, שוב, חלק מתורת המשפט הוא, שמשפט בגלל שיש לו גבולות, איננו יכול להכתיב כל תשובה. התיאוריה שאומרת, שופט אומר, אין עליי מרות אלא מרותו של הדין, הוא מתיימר על הדוורקין, שכל החלטה שלו נובעת באופן מלא מן המשפט, זאת דעה. זאת דעה שנועדה לתת מענה מאוד עמוק לבעיה של המשפט, של הלגיטימציה של המשפט. אבל בעיניי היא דעה לא נכונה. לא נכון שכל התשובות המשפטיות שנותן המשפטן נובעות מן החוק. יש תשובות שיש עליהן שיקול דעת ויש עליהן אחריות, ותפקידו של השופט הוא לסמן את המקום הזה, לעשות אותו בתפרים שבין המשפט, לא לייצר משפט שמתחשק לו, אלא לייצר משפט כשהדבר הזה נחוץ ומתוך מודעות עמוקה לבעייתיות שבייצור המשפט. אם זה נכון שזו היא המהות של המשפט, וזו לא המהות של המשפט רק אם מישהו אמר ככה, אלא זו היא המהות של המשפט, מהמשפט הוא מוסד מיוחד, והוא מוסד מיוחד שבנוי על הסדרה חברתית, כי יש לו סוג מסוים של לגיטימציה, וסוג הלגיטימציה הזאת הוא סוג של קבלה חברתית רחבה, והוא איננו סוג הלגיטימציה שנובע מעמדה מוסרית נכונה ככל שתהיה. אם זהו המשפט, נובעות מזה מסקנות מרחיקות לכת לגבי החובה של המשפטן בכל מעשיו. כאקדמאי, כמורה, כשופט, כמשפטן בשירות המדינה, כ-cause lawyer, בכל תפקידיו. אני, מתוך התפיסה הזאת של גבולות המשפט, מתוך התפיסה הזאת של אהבת המשפט, הבנת האוטונומיה של המשפט, הבנת גבולותיו של המשפט, עשיתי דברים מסוימים גם בהוראה שלי, גם במחקר שלי וגם בפעילות הציבורית שלי. אני אתחיל מההוראה. לימדתי שנה א', לימדתי שנה ד', אני מלמדת מוסמכים. לכל אחד מהדברים האלה יש היתרונות שלו. שנה א', הם לא יודעים הרבה. וידע זה בעיה, בייחוד אצלנו, שבאים בלי תואר ראשון. לפעמים אתה רואה את החבר'ה וקשה להגיע אליהם מרוב זה שהם לא יודעים.
בעיה של מערכת החינוך התיכונית שלנו. כשאתה לא יודע, קשה להתחבר, צריך הכל להגיד, זה לא פשוט. אבל יש יתרון אחד לתלמידי שנה א', הם עוד לא התקלקלו. הם עוד לא מדברים בסיסמאות של כולנו, הם פתוחים. אתה לפעמים רואה את המהירות שבה הם רואים מה אתה רוצה להגיד. שנה ד' או מוסמכים, זה כמובן סיפור לגמרי אחר, הם כבר יודעים, הם כבר יודעים את המיתוסים על המשפט, הם יודעים למה את המיתוסים של המשפט, הם מכירים את המשפט הפוזיטיבי, אפשר ללכת איתם, לרוץ איתם יותר. אז מהות המשפט, מה זה משפט? ההבחנה בין הזיהוי של המשפט, ההבחנה בין השאלה מה צריך להיות המשפט, העובדה שזה דיסציפלינות שונות, לזהות את המשפט זה דבר מורכב, מקצועני, שבנוי על זיהוי של תנאים עובדתיים ותנאים נורמטיביים. מה צריך להיות המשפט זה דבר שמחייב בדיקה מוסרית. עם כל ההנחות של מה זה מוסר, מאיפה המוסר, איזה תורה מוצר אתה מאמץ וכל הדברים האלה. השניים האלה מתחברים בצורה מעניינת, מרתקת ומאוד שנויה במחלוקת, וחלק מזה שהיא שנויה במחלוקת הוא הוויכוח על מהות המשפט. עכשיו אתה בא אל התלמידים, אתה בא אל העולם שרואה את המשפט, ומה אתה אומר לעולם הזה על המשפט. אני חושבת שאם אני יכולה או צריכה להציג את האני מאמין שלי, אז אני רציתי בכל העבודה שלי להבהיר קודם כל את היופי שבהבנה של מהות המשפט והייחוד שלו, את היופי בכלי הזה, את החשיבות העצומה שלו, אבל את העובדה שיש לו גבולות. והעובדה שיש לו גבולות קיימת אצל כל מי שעובד במשפט. אצל משפטן, מעשי, עורך דין, שצריך לתת ייעוץ לקליינט שלו, והרבה פעמים כדאי שהייעוץ הזה יהיה, אל תלך לבית המשפט. למרות שאולי אתה יראה, למרות שאסור לך ללכת לבית המשפט, כי המשפט יש לו מאפיינים כאלה וכאלה, וזה לא נכון ללכת לבית המשפט. אז אנחנו צריכים את הדבר הזה, אנחנו צריכים להסביר לתלמידים את ההבדל בין מה יש, מה קיים, מה יכול להיות קיים בפרשנות, מה מותר להשלים, מה אסור להשלים, מה חובה להשלים, ומה חובה להשאיר למישהו אחר. העניין המוסדי במשפט הוא קריטי. קריטי. אז אני הרבה מאוד שנים עבדתי על הפילוסופיה של המשפט, תורת המשפט, תורת השפיטה, יחסים למוסר משפט, מוסר ודת, מוסר ומשפט ומודעת, מוסר ופוליטיקה, כל הדברים האלה כתבתי על זה, שמחתי בזה מאוד. כשקיבלתי את הקתדרה על שם חיים כהן לזכויות האדם, הנתק בין שני התחומים של הפעולה שלי התחיל להצטמצם. מפני שמושג זכויות האדם התחיל להיות כל כך מרכזי בשיח המשפטי והציבורי, שאי אפשר היה כבר לעשות עבודה של זכויות אדם כעבודה ציבורית ולדבר על משפט חוקתי והיסטוריה חוקתית ומגולות זכויות ודברים כאלה ברמה התיאורטית. הנושא של מהות זכויות האדם נהיה קריטי ויש בו כמובן עבודה מעשית תיאורטית עצומה. אז התחלתי לעבוד על זכויות האדם גם ברמה התיאורטית וגם ברמה המעשית, והייתה לי הנחת הזאת ב קבלת הקתדרה, המרכז מינרווה לזכויות האדם, הרבה מאוד עבודה שבה התחילה להיות השלמה בין העבודה האקדמית ובין העבודה המעשית ציבורית. כשהגעתי ללמד משפט עת, משפט ו, זה היה בעצם סימן מובהק לדבר הזה, כי במשפט ו עשיתי שני דברים. דיברתי על המשפט, מה הוא עושה ומה הוא לא יכול לעשות, אבל דיברתי הרבה מאוד על הדברים שהם על יד המשפט, שמתחרים במשפט, שרוצים להיכנס למשפט, שיש כאלה שאומרים שהם באים במקום המשפט, כמו תרבות, כמו ספרות, אבל הם לא המשפט. וכמה חשוב להבחין שהם לא יהיו המשפט. ומזה נגזרות העמדות שלי העקביות לגבי ביקורת שיפוטית, אקטיביזם שיפוטי. הצורך ששופטים ידעו להגביל את עצמם למשפט, ויזהרו מי להפוך למורי מוסר, מפני שאז הם שוחקים את בסיס הלגיטימיות שלהם. חברה שמטילה יותר מדי על השופטים היא חברה שמחלישה את עצמה, את הדיון הפוליטי בה, ואת בסופו של דבר בית המשפט עצמו.
היחס בין העבודה המדעית שלי והעבודה הציבורית שלי נהיה ממש חזק כשניתה מהפכה החוקתית ועשתה שני דברים. א', היא העלתה על סדר היום את סוגיית הביקורת השיפוטית החוקה, וב', היא העלתה על סדר היום את שאלת המדינה היהודית והדמוקרטית כשאלה שהיא באופן חלקי שאלה משפטית. הדבר הזה גרם אצלי בעצם להתפתחות מאוד מאוד גדולה של החשיבה שלי, מפני שברגע שאנחנו הכנסנו במסגרת חוקי היסוד עם כל הביקורת השיפוטית שלהם גם את האפיון של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, היה ברור לי שאיזושהי אוטונומיה שהייתה עד אז אפשרית אולי בין השאלה של המדינה היהודית, הצדקתה, טבעה, מהותה, היחס בינה ובין הדמוקרטיה וזכויות האדם, השאלות האלה שהיו שאלות של פילוסופיה, מוסר פוליטי, סוציולוגיה, היסטוריה, ציבוריות, הפכו על ידינו, על ידי המחוקק, ובהשלכת אלה שאמרו שזה מהפכה חוקתית והפכה את הדבר הזה לדיון משפטי, הפכו לשאלות משפטיות. אני חשבתי תמיד שזו הייתה טעות, אבל כמובן שאתה לא יכול להיפטר אז מן החובה להכניס את הדבר הזה. והיום הגעתי למעגל שלם, אני מלמדת את הקורס ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני לא הייתי מלמדת קורס כזה לפני אפילו 10 שנים. כי ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, א', הוא לא קורס משפטי, בעיקרו יש בו קצת משפט, אבל בעיקר הוא קורס שהוא על גבול האקדמיה. אבל אני חושבת שמדינת ישראל היום חייבים ללמד קורס כזה, מפני שמושגי היסוד של החברה שלנו, ומושגי היסוד שמכוחם אנחנו קוראים את הנורמות המארגנות אותנו, הם השאלות שמתעוררות סביב מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, וההיבטים המוסדיים של מי מחליט. לא רק מה ההחלטה הנכונה, אלא מי מחליט. שופטים, מחוקקים, העם, המומחים, מי מחליט. לא רוצה להמשיך. כשאני מסתכלת על עצמי ואני מסתכלת על מה שכתבתי בפובליציסטיקה ובאקדמיה, אני בדרך כלל חיה בשלום עם כל הדברים שכתבתי. יש דברים שהייתי כותבת היום אחרת, אבל אני בסך הכל מרגישה שהמסר הזה הוא מסר עקבי ונכון. ואני רוצה לחזור על העניין הזה של הכוח של המשפט, היופי של המשפט, אבל גם של המגבלות שלו. אני רוצה להודות לפקולטה ולאוניברסיטה שאפשרו לי את כל העושר הזה. זה לא דבר מובן מאליו, זה מין פינוק כזה שיש לאנשים שיכולים לעשות את כל הדברים האלה, רוב האנשים לא יכולים לעשות את הדברים האלה, לא בטוחה שזה צריך להתנות לנו עוד זכויות יתר, יכול להיות שזה צריך להטיל עלינו יותר חובות. אני מקווה וניסיתי תמיד שהגם וגם לא יהיה שאני אהיה הפעילה הציבורית הטובה ביותר בין האקדמאים והאקדמאית הטובה ביותר בין הפעילות הציבוריות. אני חשבתי שאפשר ונכון להשתמש בשילוב הזה כדי להעשיר את שני התחומים. אני חושבת שהדבר הזה הוא נכון. אני רוצה גם כן לברך את מוטה. את רוב השנים שלנו כאן אנחנו בילינו כעמיתים, גם בפקולטה, גם במינרווה, דרכינו נפגשו גם בהרבה מקומות אחרים. היו הרבה שנים שאנחנו היינו יחד קרקס נודד, ושאישנו את הקהלים בהצגה של אקטיביזם שיפוטי בעד ונגד. לא שכנענו אחד את השני, אבל זה בסדר. הסכמנו הרבה מאוד, חלקנו זה על זה לא מעט, אבל אולי הכי חשוב זה שבארון הצעצועים שלנו מונח עד היום נחש הסמרטוטים של הילדים שלך, שליווה את דורון הרבה מאוד שנים ובכמה יבשות. אני אהבתי להיות כאן, הפקולטה הייתה לי בית, בית הוא חשוב גם בגלל הדברים שעושים בו יחד ולחוד, וגם בגלל האנשים שאיתם עושים את הדברים האלה. הפעילות המחקרית היא פעילות די בודדת. הפעילות האוניברסיטאית היא פעילות של שותפות. ההוראה היא כמובן פעילות מתמדת של מסע ומתן וחניכה. בפקולטה ובאוניברסיטה על כל מחלקותיה פגשתי חלק מהאנשים שהשפיעו בצורה הגדולה ביותר
על המחשבה שלי, על העבודה שלי ועל החיים שלי, בצורות הכי משמעותיות. מרגש אותי מאוד לראות שחלק גדול מהם נמצא איתנו היום. חלק מהאנשים האלה עונים ליותר מתיאור אחד. שמענו קצת על הקשיים במעבר מבין אנשים שהיו חברים ללימודים ואחר כך נהיו עמיתים, אנשים שהיו מורים ונהיו עמיתים, אנשים שהם ידידים ושותפים לדרכים. כל הדברים האלה הם דברים אפשריים. לצד התלמידים העמיתים והשותפים, יש בפקולטה, באוניברסיטה, המון סגל תומך. סגל מנהלי, בלעדיו החיים שלנו פה לא היו חיים, ולא היינו יכולים לבצע אף אחד מהתפקידים שלנו. לא המחקר, לא הרעה, לא הניהול של המוסד הזה, ולא שום דבר אחר. מספר האנשים שאני הכרתי ופגשתי באוניברסיטה הזאת, ושהם כל כך חשובים לחיים שלי, הוא כל כך גדול, שאני החלטתי לא להזכיר אף אחד מהם בשם. אני מודה לכולם מקרב לב, ולא רוצה למנות אותם אחד לאחת. חשבתי שמתאים שיהיה חריג אחד לכלל הזה, והוא דורון. אבל דורון ביקש שאני אמנע מהעניין הזה, ואני כמובן מכבדת את רצונו. אבל זה גם לא כל כך קשה, מפני שמדורון הלא, אני בכלל לא נפרדת. ואולי זאת הדרך הנכונה לסיים בכלל. כי זאת פרידה, ופרידה זה עצוב, ופרידה זה מוות קטן. אבל אני לא חושבת שזו באמת פרידה. תודה רבה לכם. תודה רבה רותי. מוטה, ברוכה. ערב טוב. אני קודם מבקש להודות למארגנים של הערב הזה ולדיקן הפקולטה. הקליעה שלכם למטרות היא מדהימה. אם אני, ואף אחד לא דיבר איתי, אם הייתי מתבקש להציע שיר, אז הייתי מציע את עלי שלכת, ולשחקי שחקי על חלומות אני אגיע בסוף, כך שזה באמת דבר יוצא דופן בקליעה. אני רוצה להגיד משהו לרותי, להזכיר ציר אחד שאני זוכר ושאת בטח כבר לא זוכרת, שבו הצטלבו הדרכים שלנו. הרשימה הראשונה שכתבתי הייתה רשימה בדיני חוזים. אני חושב שהייתי תלמיד בשנה השנייה. זו הייתה יומרה גדולה לכתוב רשימה. ובלי העזרה של רותי להפוך את מה שאני חשבתי אותו לרשימה, לרשימה, הרשימה הזאת לא הייתה מגיעה לרשימה שהייתה ראויה לפרסום, ואולי לא הייתי ניצב כאן בערב הזה אחרי קריירה אקדמית, כי כל אחד יודע שההתנסות הראשונה היא מאוד קריטית. ובאמת זכיתי לתמיכה אמיתית כמו שצריכה להיות. זה לא כך ברור מה אני אמור להגיד בערב הזה, אבל חשבתי אולי שהדבר שיכול להיות מעניין זה להגיד משהו על מניעים ורצונות ומטרות, כי ברור שלשאלה של הישגים לא לי לומר דבר. אני חושב שאם מישהו רוצה להבין את הדרך שלי, הוא צריך לחזור למשפט הראשון של הדיקן, אני בן לניצולי שואה. אני חושב שהנתון הזה הוא
הצופן הגנטי של מה שניסיתי לעשות גם באקדמיה וגם בפעילות הציבורית שלי. ולכן גם אני אף פעם לא אסכים לרעיון, ודאי שיש גבולות למשפט, ולכן גם כל כך חשוב לנסות לטפח נורמות חוץ משפטיות. חלק מהעבודה הציבורית שלי היה בכיוון הזה, אבל גם אי אפשר לדעתי לקבל, ואני מניח שפה אנחנו חלוקים, שההסכמה החברתית או המבנה המוסדי יש לו את המילה האחרונה על השאלה אם נוצרה נורמה משפטית. כי אני חושב שבאיזשהו מקום הכוח גם המוסדי וגם המבני וגם ההסכמתי צריך להישבר כאשר הוא חוצה גבול מסוים, ואז הוא חוצה לא רק גבול מוסרי אלא הוא חוצה גם את הגבול של מה זה להיות משפט, והוא הופך להיות נורמה של שודדים או של פושעים. ויכול להיות שזה מסביר הרבה מהדברים שעליהם אנחנו כנראה חלוקים. עכשיו, כשאני נפרד מהאוניברסיטה, אני קודם כל נפרד מהמורים שלי באוניברסיטה. ובאמת היו לי מורים נפלאים, חלקם לא בחיים, חלקם בחיים, חלקם נמצאים איתנו. פרופסור ראובן ירון היה הדיקן שלי, אני מאוד מעריך את זה שבאת לערב הזה, כמו שאני מעריך את זה שאחרים באו לערב הזה. ובאמת יש לי הרגשת תודה גדולה מאוד למורים שלי, שכמו שאמרתי הייתה לי זכות גדולה שהיו לי באמת מורים מצוינים. והייתה לי גם זכות גדולה שהיו לי תלמידים נהדרים, שחלק מהם יושבים פה, וזה באמת נכון, זה לא ביטוי של ענווה או של הקטנה, שלומדים המון מתלמידים מצוינים. זה לא נכון שלומדים המון מתלמידים בדרך כלל, אבל אם מישהו יש לו נכונות להקשיב, אז אפשר ללמוד המון מתלמידים מצוינים. ואני חלק גדול ממה שלמדתי, למדתי מהחיכוך שלי אחרי השיעור עם קבוצה קטנה של תלמידים שתמיד באה אליי אחרי השיעור כדי לשאול אותי האם זה באמת נכון עד הסוף מה שנאמר במשפט הזה והזה, או האם לא צריך לחשוב על זה מחדש. וכל שנות ההוראה שלי היו שנים של חשיבה מחדש, שחלק מהם היו תוצאה של דברים שלמדתי מהתלמידים שלי. עכשיו, גם אני מאוד אסיר תודה למסגרת הזאת שנקראת האוניברסיטה העברית, כי היא באמת נתנה לי את הדבר הכי יקר שאפשר לתת לאדם, וזה את החופש לעשות את מה שהוא רוצה לעשות ומה שהוא מאמין בו ומה שהוא חושב שהוא חשוב, בלי גבולות. אני רוצה להדגיש את זה, בלי גבולות ובלי תחושה של יראה. ואני בחנתי את המוסד הזה. הזכירה מירי את פרופסור פלר, שלצערי הוא לא יכול להיות פה, מורנו הרוחני. ואמרו לי יודעי דבר על פרופסור פלר, פרופסור פלר יש לו תכונות נהדרות, אבל הוא לא סובל ביקורת. ואני כמרצה צעיר, לפני הקביעות, כתבתי מספר מאמרי ביקורת על פרופסור פלר. אמרו כאן שאני חתרן, כנראה חתרן בלתי נעלה, ואני בחנתי. אגב, חופש אקדמי זה לא רק כלפי חוץ, זה גם פנימה. הפנים יכול להיות יותר דקני מהחוץ. אני בחנתי האם המוסד הזה מחויב למה שהוא מתיימר להיות. כלומר, האם הוא סובל ביקורת מבפנים? והוא סבל.
בבקשה? אתה נראה? זה כמובן היה דבר, היה דבר מאוד מעודד. אני רוצה להזכיר כאן את השופט ויתקון, זיכרונו לברכה. כתבתי מאמר כתלמיד, מאמר אחר, ועד שהמאמר התפרסם הייתי עורך כתב העת משפטים, וכעורך קיבלתי מאמר תלונה מעורך דין בתל אביב. על איך זה יכול להיות שסטודנט למשפטים, אחד בשם קרמניצר, כותב ביקורת על פסק דין של בית המשפט העליון? איזה מין עזות מצח זו? זו הייתה התחלה של כתב העת משפטים. ונשוא או מושא הביקורת היה השופט ויתקון. נכנסתי לשופט ויתקון, כי הייתי אז מתמחה בבית המשפט העליון אצל השופט ברנזון, ושאלתי אותו אם הוא קרא את הרשימה, והראיתי לו את המכתב, ואמרתי לו איך הוא מגיב. וזה היה מאוד מעניין. הוא אמר לי, תכתוב לו שאני אמרתי שהוא אידיוט. זה נשמע מצחיק, אבל זה היה בשבילי משפט באמת מעצב, משפט בונה. עכשיו, אני באתי לאוניברסיטה אחרי שירות צבאי, ובאתי עם איזשהו דבר שלמדתי מהשירות הצבאי, שאולי מסביר משהו על גישה ביקורתית. כסגן תובע צבאי ראשי יצא לי לטפל בתיקי גרימות מוות בצבא, בתאונות, ויצא לי לפקוד את מפקדי הצבא הבכירים ביותר. רובם היו מגיבורי מלחמת ששת הימים וזכו לתהילה עצומה ולהוקרה עצומה בחברה. ונוכחתי בדבר מאוד מדאיג אז, שכאשר שואלים את האנשים האלה שאלות מקצועיות נוקבות בתחומי המומחיות שלהם, וזה היה סוג השאלות שעניינו אותי כמי שטיפל בתיקים האלה, מקבלים תשובות קלושות מאוד, חלשות מאוד, בלתי משכנעות מאוד. ואני הבאתי איתי מן השירות הצבאי אל המסגרת האקדמית ואל הפעילות הציבורית את התחושה הזאת שלא כל מה שנראה זוהר, יודע הכל, מנצח לגמרי, שאתה בודק אותו לעומק מבפנים, משדר את אותו, את אותן תכונות, את אותן סגולות. עכשיו, היה לי מתחילת הדרך שלי באקדמיה רצון להשפיע על המשפט הישראלי. לא לכתוב הערת שוליים, אני לא עד כדי כך צנוע. הייתה לי יומרה, הייתה לי שאיפה להשפיע על המשפט הישראלי, ופעלתי בדרכים שונות כדי לממש את השאיפה הזאת. עכשיו, למה הייתה לי השאיפה הזאת להשפיע על המשפט שלנו, ולמה הקדשתי את מה שהקדשתי לפעילות ציבורית? מתוך תפיסה שיש ייחוד במדינה הזאת. הייתה לי ויש לי עדיין תחושה שחידוש הריבונות היהודית בארץ ישראל זה נס. זה התגשמות של חלום דורות, זה מפעל מפעים, קסום, אדיר. ויחד עם זה, הרבה שנים יש לי פחד שזו עלולה להיות החמצה.
וראיתי את עצמי מחויב להיות על הצד שלא תהיה החמצה. עכשיו, הערכת המצב שלי הייתה מתמיד שבתחרות בין ערכים שונים, בין ערכים דתיים, ערכים לאומיים, ערכים פרטיקולריים אחרים, לבין ערכים הומניסטיים, אוניברסליים, ידם של הערכים ההומניסטיים מטבע טבעם של הדברים היא על התחתונה. שזה לא תחרות בין רצים בעלי כוח שווה. שיש פה סוג אחד של ערכים שהוא הסוג החלש של הערכים במרוץ הזה ובתחרות הזאת. ולפחות משנות ה-80 הייתה לי תחושה קשה שבגלל המצב שאנחנו נמצאים בו, שאני לא אטריח אתכם בפירוט מאפייניו משום שכולכם מודעים למאפייניו, התחרות הזאת נעשית יותר ויותר קשה לערכים ההומניסטיים האוניברסליים. ושכאן תמונה סכנה להחמצה שעלולה להתרחש כאן. ומכוח התחושה הזו ניסיתי לפעול. אני בטוח שאחד הדברים שהקהל היקר הזה רוצה זה להביא את הערב הזה לסיומו, ולכן אני אסייע למשאלה הזאת ואני אביא את הדברים אל קיצם, לא לפני שאני עודה מקרב לב לאנשים שדיברו לפני כן ואמרו עליי דברים שאמרו. אני רוצה לומר שבערך מאז שנת 2000-2001 אני בתחושה של החרפת המצב המדאיג שהערכתי עוד קודם אותו כמדאיג. מבחינתי האישית הסימן הבולט של הדבר הזה הוא שיותר ויותר באירועים שאני מדבר בפני קהל, חלק מהקהל מגיב לדברים לא בהתנגדות, לא בביקורת, לזה אני רגיל, זה לא מטריד אותי בכלל, בסוג של עוינות שלא פגשתי אותה לפני כן. של החברה הישראלית, ששם משהו נמצא בתנועה לכיוון הלא נכון. ובסופו של דבר אנחנו תמיד אומרים לעצמנו, הערכים, ערכי העומק של החברה, זה העוגן שלנו. זה כוכב הצפון. ואני שואל את עצמי מול התזוזה הזאת, האם אני אוכל להמשיך לראות את ערכי החברה הישראלית כעוגן שלי, ככוכב הצפון שלי. זה לא מתאים להגיד בערב כזה, אבל לפעמים אני קרוב לייאוש. אבל בסיכום הביניים הזה, אני אומר בעקבות המשורר שאול צ'רניחובסקי, כי באדם האמין, כי נפשי דרור שואפת, כי עוד האמין גם באדם, גם ברוחו, רוח עז. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. זו הזדמנות להגיד תודה רבה לעירית וכל צוות הדיקנט על הארגון המופלא של האירוע. ושי קטן, מוטה יקבל, ולא צריך לעשות מזה שום השלכות כמטאפורה או משהו כזה, יקבל GPS רק לצרכים טכניים לגמרי ועוד כל מיני דברים, וזה כמובן אתה...
כן. זה כמובן מכל צוות הפקולטה, מהסגל האקדמי והמנהלי. וגם מובן רותי תקבל גם היא את המתנה שלה. ותודה רבה לכולם, ודרך צלחה כמובן בהמשך.